כשהוצא לי נושא הריקוד לקראת 30 שנה לשואה, התגובה הראשונה שלי הייתה בעצם סירוב מוחלט, כי עצם ההצעה היא הרתיעה ושתקה אותי, כי נדמה לי שאין שום אפשרות להתמודד עם נושא כזה שהוא מעבר למימד אנושי כלשהו, כל שכן אומנותי. אבל מאחר ונתבקשתי שוב ושוב, מחשבה זה דבר שקשה לעצור, ודברים התחילו לחלחל בתוכי. אז חשבתי שאני אוכל למצוא אולי נקודת ראייה שאישית יותר, שהיא תהיה למעשה, מהווה האפשרות היחידה לגביי להתייחס לנושא. וזה בעצם התהליך הנפשי שעובר אדם שנכפה עליו לחיות במצב של הסגר, בתנאים של תת אדם, פיזית ונפשית. נפגשת עם אנשים? לא, עם אנשים לא נפגשתי, והאמת שגם לא קראתי שום דבר. אני לא רציתי לא לקרוא ולא להיפגש, אלא רציתי יותר להגיב ישירות באופן אישי ממה שידוע לי. רק לאחר מכן, כשכמעט גמרתי את הריקוד, אז רק התחלתי לקרוא, אז רק הרשיתי לעצמי לקרוא חומר. מוזיקה למעשה לא הייתה לי, וקשה היה לי למצוא יצירה שתתאים. ואחרי שאני במשך חודשיים חיפשתי בלי סוף, המסקנה היחידה על גבי הייתה לעשות לבד את המוזיקה, זאת אומרת לעשות קולאז' מוזיקלי מקטעים של קומפוזיטורים שונים, בהתאם לשלד שהיה פחות או יותר ברור לי כבר.